צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים למרכז יצחק רבין. 30 שנה על ההסכמים ששינו באחת את מהלך ההיסטוריה הישראלית והאזורית, שהגדירו את כהונתו השנייה של יצחק רבין, שעליהם שילם בחייו. התכנסנו במרכז ההנצחה הממלכתי לזכרו, כדי לדון בהם באומץ, ברצינות, בעמקות, לא במעמד צד אחד, בדיוק כפי שהוא היה מצפה מאיתנו. רצינו להבין את הכישלונות ולהצביע על ההצלחות, והיו כאלה, משמעותיות ורבות. לפתיחת הכנס אני מתכבדת להזמין לבמה את ראש מרכז יצחק רבין, דליה רבין. צהריים טובים וברוכים הבאים, ותודה לכל מי שבא. אוסלו נשאר פצע מדמם גם 30 שנה אחרי. נשאר מהלך במחלוקת, שבגינו מדירים קהלים שלמים רגליהם מהמרכז שלנו. והמרכז הזה שהוקם מתוך השבר הגדול, עדיין איננו בקונצנזוס. יצחק רבין הלך בפיכחון מלא לאוסלו. היה מודע למורכבות ולסיכונים, אבל ראה בו סיכוי, האחד והיחיד, שישמור על ישראל גם יהודית וגם דמוקרטית. המודעות שלו לכל מהמורה שבדרך הייתה שם בכל שלב משלבי המשא ומתן. הוא אמר ששלום עושים עם אויבים, ועשה שלום של אמיצים. בטח בכוחנו להתמודד עם הקשיים וזיהה את חלון ההזדמנויות הגלובלי והאזורי ללכת להסכם שיבטיח שינוי סדרי עדיפויות ויהפוך את ישראל למדינה מערבית שטוב לחיות בה. אוסלו בתקופה הקצרה של טרם הרצח אכן חוללה תמורות אלו. הייתה תקווה והיו אופקים חדשים. אלא שגל של התנגדות שטף את הארץ, טרור חמאסי מצד אחד, והסתה חסרת תקדים מבפנים, הפגנות בעוצמות משולחות רסן שכוונו אליו בידיעה שהוא ורק הוא יכול להוביל את המהלך הזה. כל אלה הובילו לרצח בכיכר. 3 היריות לא רצחו רק את ראש הממשלה ושר הביטחון, אלא פוררו באחת את הרקמה הדקה של הדמוקרטיה שלנו. קראו עליה תגר. הובילו למציאות הכאוטית שאנחנו מתמודדים איתה היום. בשם קידוש הציוויים של דת משיחית, העדיפו אותם על ציות לערכים הדמוקרטיים. ויחד עם זאת, עד עצם היום הזה, לא ההין אף ראש ממשלה לבטל את ההסכם, וחלקים נכבדים ממנו מבטיחים שיתוף פעולה ביטחוני, מעברים פתוחים והסכמים כלכליים בתוקף. עד עצם היום הזה לא הונח על השולחן פתרון אחר. ובעצם האמירה שלו שעושים שלום כאילו אין טרור ונאבקים בטרור כאילו אין שלום, מהדהדת כנכונה ביותר וישימה תמיד. המרכז שלנו פועל מדי יום ברצינות להתמודד עם השסעים ההולכים ומתעצמים בתוכנו. מעודד מפגש ושיח, וכחלק מהתפיסה הזאת בחרנו לקיים את הדיון כאן היום, וזה לא מובן מאליו. כולי תקווה שהדיון כאן יהיה מכובד ומכבד. בהצלחה לכולנו.